סבבה? זה ההגדרות שלנו, הכלליות, עוד רגע נעבור עליהן. אלה כל מיני... מה זה? אני עוצר אותך, חסידיק עכשיו שלח לי הודעה, והוא אמר אם שאפשר בלייב, כאילו אם אתה... בלייב, בקבוצה הגדולה. כן, כן, בטח. בקבוצה הראשית, הוא שואל כאילו. כן, כן, בטח, בטח, בטח. הוא העביר, ראיתי שהוא עשה העברה. בטח. הוא העביר? כן. אוקיי. אז סבבה. האמת שחשבתי לשלוח לו את זה, אבל אני בזמן האחרון משתדל לא להפריע לו. אז כן, הוא ממש, לא יודע, הוא חזק בלימודים עכשיו, לא יודע מה הוא בדיוק עושה עכשיו. זה לא להפריע לו כל כך. טוב. אז בואו נעשה ככה חזרה מהירה. אמרנו פה, היה לנו את ההקלטה. פה אנחנו יכולים לעשות בעצם צילום מסך של ה-Trading View בלבד, ואז לעשות Ctrl V או הדבק איפה שאנחנו רוצים, בין אם זה וואטסאפ, דיסקורד, לא משנה מה, וזה פשוט מעתיק, סבבה? פה זה פול סקרין, פה זה הגדרות שלנו, פה זה חיפוש מהיר, אוקיי? פה זה כל מיני, איך קוראים לזה? לייאוטים, כל מיני לייאוטים שאני בניתי, והם שמורים לי, אני אכנס אליהם ואתם תראו איך זה משנה את הכל פה לכל דבר אחר. פה בלחצן הקטן, זה הגדרות של כל הלייאוטים, זאת אומרת אם אני עכשיו נמצא אני פתחתי לייאוט חדש, עשיתי ככה, ועשיתי create new layout, ועכשיו אנחנו נמצאים פה, סבבה? אז נגיד עכשיו אני סוחר גם במניות, גם בחוזים וגם בקריפטו. אז לכל כביכול שוק אני סוחר בלייאוט שונה. בואו אני אראה לכם. לדוגמה, אני לוחץ פה, וכשאני רוצה לסחור במניות, אני נכנס ללייאוט הזה, וזה נפתח לי עם צבעים מסוימים, עם אינדיקטורים מסוימים, הכל בצורה מסוימת. סבבה? אני מחליט ואני בשביל. סבבה? הכל נפתח לי בצורה מסוימת. אם אני עכשיו רוצה לסחור בחוזים, זה די דומה לחוזים, אז אני לוחץ פה ונפתח לי הלייאוט של החוזים, אוקיי? אני אראה לכם את הכל, סבבה? אוקיי? עם האינדיקטורים האלה, פה יש לי את האינדיקטורים האלה. עכשיו, אני רוצה לסחור בקריפטו, הנה הקריפטו, נפתח לי של הקריפטו, אוקיי? עם האינדיקטורים של הקריפטו, עם החילוק של הקריפטו, סבבה? הבנו עד פה? זאת אומרת, אני שמרתי כל לייאוט ולייאוט בנפרד, ואז בעצם יש לי את האפשרות לבוא וכל פעם שאני סוחר באיזשהו שוק, ואני משתמש באיזשהם אינדיקטורים, או שאני רוצה לראות את זה באיזושהי צורה מסוימת, אז אני בעצם פותח את הלייאוט הספציפי שאני משתמש בו, וזה מסחר יומי במניות. מבקשים שזה יהיה מוקלט, זה מוקלט. זה מוקלט, כן, זה מוקלט, נקליט את זה, סבבה? אז יש לנו פה את הלייאוט של הקריפטו, של המניות, המסחר יומי במניות, אוקיי? אז יש לי מסחר יומי במניות, יש לי קריפטו, יש לי חוזים, ויש לי השקעות, ארוכות טווח, בסדר? כל אחד ואחד מהלייאוטים האלה, יש לי בעצם סידור של אינדיקטורים מסוימים שסידרתי לי, צבעים מסוימים, כמו שאתם רואים, זאת אומרת, בצורה מסוימת. אז עוד פעם, כל מה שאתם רואים פה זה בעצם שמירה של הלייאוטים שלי, השליטה בהם היא פה, אוקיי? פה אני שומר, אוטו סייב, שיירינג, ריניים, אם אני רוצה, עכשיו נגיד אנחנו עושים לייאוט חדש, איפה הלייאוט החדש? הנה, נעשה פה, נעשה לו ריניים, ונקרא לו שיעור, בסדר? סבבה? אז עכשיו כל פעם ואני אעשה לו אוטו סייב, סבבה. עכשיו כל פעם שאני ארצה, נגיד, עכשיו אני רוצה לסדר את זה לחוזים, אוקיי? אז אני מסדר את זה לחוזים, עשיתי שיעור, כל פעם שאני ארצה לסחור בחוזים, אני נכנס לזה, אוקיי? אז זה לגבי כל מה שיש לנו פה, אוקיי? זה שולט על כל הלייאוטים, זה הלייאוט שאנחנו נמצאים בו, זה מחלק את המסכים, אוקיי? עכשיו, פה אנשים מסתבכים. למה הם מסתבכים? כי נגיד הם מחלקים לשתיים, ואז הם מחליפים, נגיד הם רוצים לראות את הנסדק והאיס בנפרד. ואז מה שזה עושה,
זה בעצם עושה להם את אותו אחד. אתם רואים כל פעם שאני מחליף, זה מחליף את שניהם. אז השליטה בזה היא פה ממש. ברגע שאתם לוחצים פה, יש לכם פה למטה את הסינק. איך אומרים סינק בעברית? שכחתי. נו, תעזרו לי למפרט. סינכרון. סינכרון, יפה, תודה רבה. סבבה, אז זה בעצם השליטה על הסינכרון. אם אני רוצה ששתי המסכים יהיו שונים, זאת אומרת שתי מוצרים שונים, אני צריך לבטל את זה. ברגע שביטלתי את זה, אני לוחץ על מסך מסוים, לוחץ על איזשהו מוצר, ואז הוא לא משנה לי את שניהם. סבבה? אוקיי? יופי. עכשיו, רגע, תסלחו לי, אני פשוט חייב את זה בדארק מוד, נורא קשה לי. אז מי שאוהב את זה שחור, לבן, אני פשוט רגיל לראות את זה ככה. אוקיי? אז סורי אם זה מפריע למישהו, פשוט זה אותו דבר, שאנחנו נמשיך ככה. סורי. אז יש לנו פה את הלייאוטים, אז פה יש לנו בעצם את הסימבול, הסימול, המוצר עצמו, פה יש לי את האינטרוול, זאת אומרת הזמן, שאם זה מסומן ואני משנה אז זה ישנה גם אצלו, אתם רואים? אם אני מבטל את זה, אז עכשיו זה לא ישנה לי את שניהם, ואני יכול לראות אינטרוולים שונים, אתם רואים? זה משנה רק את זה וזה משנה רק את זה, ופה זה בעצם הסמן, אם אני מבטל אותו אז לא יראו אותו בצד השני. אני עובר על זה מהר כי זה מוקלט, ואם תרצו לעבור על ההגדרות הפשוטות האלה, פשוט תסתכלו שוב, סבבה. אז זה הסמן, זה הטיים, הזמן, כאילו אם אני עכשיו עובר, אתם רואים זה עובר איתו, אם אני מבטל, סליחה, הדאטה רנג', אם אני מבטל את הדאטה רנג', אתם רואים? הוא לא עובר איתו, אם אני מחבר את הדאטה רנג', הוא באופן אוטומטי יסנכרן אותם ביחד. אני באופן אישי עובד ככה בדיוק, בלי שום סינכרון, רק של הקרוסר והזה, ואז ברגע שאני רוצה לראות נגיד SMT, אז מאוד מאוד קל לי לראות SMT, כי הסמנים עובדים סוג של ביחד. זה על שעה, זה רבע שעה, יופי. אתם רואים? ואז מאוד מאוד קל, כי כשאני מרחיק את זה, זה מרחיק גם את זה. אוקיי, ואז אפשר לראות שאני בא לפה, אפשר לראות שהנר הזה, הנה זה. איפה לנו לקיחה? וואלה, לקיחה אכזרית. ממש לקח אותו קטן, טוב אנחנו נסתכל על זה אחר כך, זה מעניין. אז זה לגבי המסכים מפוצלים, בסדר? יש עוד משהו אחד, יחיאל, אם אתה כבר במסכים האלה, זה מאוד עוזר לסקלפינג, נכון. לסטאפ של הסקלפינג. נכון. יש בצד, אם אתה רוצה נגיד להוסיף ברקר בלוק או אורדר בלוק, לא משנה, באחד, נגיד בדקתי, הוא עובד לפי דקתי ו5 שניות, אז אם אתה תוסיף את זה בדקתי, זה יראה לך את זה גם ב5 שניות, אבל אני חושב שההגדרות של זה, זה בצד שמאל. שאתה מדבר על זה שאתה על אותו מוצר. כן, שאתה על אותו מוצר, ואז אתה יכול לצייר באחד מהם, וזה יראה לך את זה בשני. אני חושב שזה ככה באופן אוטומטי, בוא נראה. לא, באוטומטי בוודאות לא, זה... לדעתי צריך להוסיף בצד איפה שהעין. רגע. לי זה מצייר אוטומטי. יכול להיות שזה מסומן אצלך, אני יודע אולי שזה לא היה אותו. זה יכול להיות. כן. כן, זה בדיוק. זה צריך להיות מסומן אצלכם, בשביל שיהיה לכם סינכרון בציורים, כי אחרת אתם... מה זה? שומע משהו? לא, אני פשוט עם אימון באלה, אתה שומע את הרקעים. סליחה. טוב. אז טוב, אז זה כמובן צריך להיות מסומן, כדי שיהיה לכם סינכרון בין הניתוחים והציורים שאתם עושים. בואו נחזור, איפה, זה עלה אותך, סבבה. זה כמובן לחזור אחורה בציורים שלכם, וזה ריפליי מוד. כשאתם רוצים לעשות בק-טסטינג למשהו, אז זה הבק-טסטינג, מה שעושים, מה שאני עושה, לוחץ פה, ואני משנה את זה לרנדום. אתם רואים? ואז ברגע שאני לוחץ את זה, זה מביא אותי לאיזושהי נקודה רנדומלית. ואז המוח שלי לא ראה את מה שהיה, ואז אני יכול לעשות בק-טסטינג, אוקיי? פה זה המהירות כמובן, איזה מהירות הנרות ילכו. בסדר?
זה הרצה, אם אתם רוצים להריץ לבד, אז זה הרצה שלכם לבד, זה בעצם לחזור למצב רגיל, למצב של היום. הלאה, אלה מלא שמירות של אינדיקטורים. אם אתם נכנסים לפה, לוחצים פה, אתם יכולים לעשות Save Indicator Template. לדוגמה, אני עכשיו רוצה על זה, אני רוצה את זה, אוקיי? ואני רוצה את RSI, סבבה? ואני רוצה OBV, נכון? מה עוד אנחנו משתמשים עם החסיד? זהו. אז יש לי ווליום, יש לי RSI, יש לי OBV, ATR, סבבה? יופי, עכשיו יש לי את כולם, עכשיו זה נהיה קצת בלגן, אוקיי? מה שאפשר לעשות זה פה יש לנו את הקולאפס, וכמובן שאנחנו לא משתמשים באינדיקטור מסוים, אפשר פשוט להכניס אותו בפנים. הווליום, אני משתמש בווליום, החסיד נראה לי פחות, אבל מי שרוצה אז הוא פה כבר מוצג. אם אתם רוצים להוציא אותו שהוא לא יהיה על הגרף בצורה הזאת, אתם רואים שהוא על הגרף כזה מעצבן, אז לוחצים פה, מקש ימני, move to, new pan below, ואז טק, הוא עובר כמו כולם ואפשר לסגור אותו. עכשיו, אני אוהב את זה, כי ברגע שאתם לוחצים פעמיים על המסך, טק טק, הם אמורים להיפתח. רגע, איפה זה? שנייה, הנה, פתוחים. יפה. אתם לוחצים פעמיים על מסך ריק, הם נסגרים. ראיתם? לוחצים פעמיים, נפתחים. אז אפשר לפתוח את כולם ופשוט כשלא משתמשים להוריד אותם. או אם אתם רוצים, אז כמובן אתם יכולים לעשות לחלק ככה, וזה אז ירים רק את אלה. לגבי שינוי שלהם, מי שרוצה, רגע אני אעשות את זה, אני אחליף את זה לדיפולט. ככה זה נראה בדיפולט. אוקיי? אז זה הלייאוט שלנו, כביכול עם האינדיקטורים. עכשיו אם אני רוצה לשמור את זה, אני לוחץ פה, כאן, לוחץ שיעור, save. עכשיו כל פעם שאני ארצה לפתוח את הסטאפ אינדיקטורים הזה, אני פשוט לוחץ פה ויפתח לי הסט אינדיקטורים הזה. אני רוצה את ה-ICT, נפתח לי ICT. אני רוצה את הסקלפינג, אוקיי? אז אם אתם רוצים שזה יופיע לכם פה, לסמן את הכוכב פה וזה מופיע. אותו דבר זה. אני מסמן כוכבים וזה מופיע פה, בקיצורים. אוקיי. אז זה לגבי האינדיקטורים, כמובן לחפש אינדיקטורים פה, מה שאתם רוצים וכו' ולהכניס אותם. מנהלים רגע. עכשיו, אתם רואים שלפעמים, ברוב הפעמים שתכניסו אינדיקטורים, יהיה לכם את זה, את הדבר המעצבן הזה. אז מה שאפשר לעשות זה להיכנס. איפה זה? לא זה. נו. זה לא פה, שנייה, זה בהגדרות, עוד רגע נגיע להגדרות. אוקיי, אז זה לגבי האינדיקטורים. אלה, כל מיני סוגים של נרות, כמובן, מי שמשתמש במשהו, אייקינשי, קו, ואיך קוראים לזה? ברס. רבה, אותו דבר, יש לנו פה את הנרות, נכנסים לפה בוחרים, אם רוצים לשמור משהו, כוכבית. סבבה? אותו דבר פה, נכנס לפה, יש לי פה את כל האפשרויות, אני רוצה לשמור משהו, כוכבית, אם אני רוצה לייצר משהו, אני רוצה אינטרוול נגיד של, לא יודע מה, 72 שעות. בסדר? לוחץ 70, הוא לא נותן לי. לא יודע, 12 שעות. תעשה 90 דקות. 90 דקות. לא משנה, הבנתם את הרעיון, בסדר? זה לא כל כך חשוב. כן, מוזר שלא עובד. לא יודע, כן, לא יודע למה זה לא עובד. אוקיי, עברנו על הכל, פה זה בעצם לחפש, או להוסיף, פה אני מוסיף, אם אני רוצה להוסיף על, אני רוצה לראות את נגיד את ה-ES ביחד עם הנסדק, על אותו גרף, ביחד, אוקיי? ברגע שאני לוחץ פה, הוא מוסיף לי אותו כמו אינדיקטור, אתם רואים? אוקיי, אני יכול לשנות אותו גם כמובן לברס, או קנדלס, סבבה? הבעיה פה
זה שמשנה את זה ישר לאחוזים. כי אף מוצר אי אפשר להתאים אותו ביחס של מחיר, כי יש הבדלים מאוד ענקיים. לא יודע אם זה יכול לעזור למישהו, סתם שתדעו, ככה עושים. אוקיי, עכשיו לגבי המערכת שלנו פה. אפשר רק עם הפכים, לדוגמה, כן, צמד מול נכון, דולר וכאלה, בדיוק. ככה יותר קל כאילו. כן, אבל אני הייתי עדיין מעדיף את המסך הכפול, כאילו, מאשר לעשות אחד על השני. כאילו, בדרך כלל האחד על השני זה כדי להשוות צורות של מדדים. כן, אני פחות... בעיקר להשוות צורה, זה לא למסחר באמת. כן. עכשיו פה כמובן יש לנו את כל הכלים, ויש לכם פה למטה את הכוכב, אוקיי? זה כלים שאני משתמש בהם הרבה, סבבה? פשוט סימנתי כוכב, ואפשר להזיז אותם גם, אוקיי? אז מאוד מאוד קל לסמן כוכב בכלים שאתם משתמשים, ולרוץ על זה, סבבה? מה יש לנו פה? מגנט כמובן. רגע, מה זה? הכל בסדר, מה אתה רוצה? סבבה. אוקיי. סרגל כלים, ברגע שהמגנט מסומן, הוא פשוט יצמיד, אתם רואים איך הוא נצמד? טיק טיק, הוא נצמד, והוא פשוט ייתן לכם פה צמוד לנרות עצמם. רגע. אוקיי? אם הוא מבוטל, אתם יכולים לסמן בכל מקום על הגרף, הוא לא זה. אפשר פשוט ללחוץ קונטרול, וזה מפעיל אותו. אתם רואים? תסתכלו פה, לוחץ קונטרול, הופ. סבבה? זה חשוב. אני עובד איתו תמיד פועל, אני כאילו, אין לי בעיה איתו, הוא תמיד פועל. ואם אתם רוצים לעשות כאילו קו ועוד קו ועוד קו, בלי שזה כל הזמן תצטרכו ללחוץ על הקו, כי אם זה לא עובד ואתם לוחצים, אתם רוצים לעשות עוד קו, אי אפשר, צריך ללחוץ קו, ללחוץ קו. אז אם אתם רוצים לעשות קווים, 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 תלחצו פה, ואז ברגע שאתם לוחצים את זה, הוא נשאר על מצב ציור, אוקיי? מה אני עושה? חמור. פה מוחקים, נגמר הסיפור. אם אתם רוצים לנעול את זה, שלא תוכלו לצייר ולא תוכלו לעשות כלום, ברגע שלחצתם פה, אתם לא יכולים להזיז שום דבר, סליחה. למה זה, איך זה שחרר לי אותו? מוזר. אוקיי, זה משחרר אותו, אבל ברגע שאתם לוחצים פה, לי זה עוזר כשאני שם את אלה, כי תמיד שבאים לעשות משהו זה מזיז אותם. אז אני לוחץ פה, ואז זה לא מזיז אותם. זה נועל את הציור. אוקיי, יאללה, נקסט. הגדרות. הגדרות, אוקיי? נרות. צבעים של נרות, כל אחד יסדר לו מה שהוא אוהב. יש לי כביכול layout מוכן, זה הגוף של הנר. נתקרב שתראו. גוף. מסגרת. ופתילות. אוקיי? שימו לב שזה לא מסומן אצלכם. לא מסומן אצלכם. אוקיי? אם אתם רוצים לראות את השעות של after hours ומעבר למסחר, אז זה אמור להיות מסומן אצלכם. Electronic Trading Hours. אפשר לשנות את זה גם פה. סבבה? אז אתם תראו את זה גם מעבר לשעות המסחר. עכשיו, זה מסומן אצלי, אוקיי? זה לא חייב להיות מסומן, אבל זה נותן קצת גפים שונים ומחירים קצת שונים, אבל רק שתדעו, יש כאלה שזה מסומן אצלם, יש כאלה שלא, זה לא משנה אם זה מסומן, ברגע שאתה סוחר, אתה סוחר על הגרף שלך. בסופו של דבר התוצאה אותה תוצאה. זה לא משנה את המחיר עצמו, סבבה? תגיד, יחיאל, זה מה שמסומן למטה בצד ימין? כן, זה. זה?
זה מה שזה מבטל אותו. זה לא קשור ללוגריתמי ואריתמטי, נכון? לא, זה לא מניות. לא, זה לא זה. זה פשוט... אז מה זה בעצם עושה?